שלום ובוקר טוב לתלמידי ביולוגיה מכל רחבי הארץ. אני שמחה לפתוח את המשדר המיוחד הזה לרגל יום הסוכרת הבינלאומי כאן בשידור חי מאולפני מתח בתל אביב. בשעה הקרובה נלמד את כל מה שצריך לדעת על סוכרת, וגם, שימו לב, נערוך חידון אינטראקטיבי מיוחד בהשתתפות תלמידי הביולוגיה מכל רחבי הארץ, שזה אתם. עוד מעט נסביר בדיוק איך זה יעבוד, אבל קודם כל בוקר טוב לך, פרופסור בוקר זיו. בוקר טוב, מאיה. חוקר מבית החולים הדסה בירושלים, ביחידה לסוכרת, צריך לציין. אתה כבר מוכן? מוכן. מוכן גם לחידון? זה אני אבדוק. זה אתה תבדוק. צריך אנחנו... טלפון בשביל זה. זה בינתיים אתה תתכונן, אנחנו עם פתיח קצר ויוצאים לדרך. אז שוב בוקר טוב לכם, אלפי תלמידי הביולוגיה ממטולה ועד אילת שצופים בנו עכשיו, מיד נצא לדרך איתך, פרופסור זיו, אבל עוד קודם בואו נעשה כמה הכנות לקראת החידון האינטראקטיבי הענק שנקיים ממש עוד מעט, וכולכם משתתפים. אז מה צריך לעשות? זה די פשוט, ייכנסו עכשיו לכתובת האינטרנט שמופיעה בתחתית המסך, אתה רואה, אנחנו גם נקריא www.govote.at, או סירקו את קוד ה-QR שמופיע על המסך, והזינו את הקוד 972-692. 972-692, פשוט מאוד. קדימה, אני מחכה שתתארגנו על זה. פרופסור זיו, אתה הוצאת את הטלפון, ראיתי, אתה כבר נכנסת לקישור? כן, נמצא בפנים. אתה נמצא צריך בפנים. צריך להתכונן מראש, לא? אם אתה מוכן, אז זה הכי חשוב. ואני בטוחה גם שאתה תדע את התשובות. אני יש לכם רשות חד פעמית מהמורים להישאר היום לאורך השידור החי עם הטלפונים. חבל שלא תנצלו את ההזדמנות הזו. עוד מעט כולכם בכיתות התבקשו לענות על השאלות, אני כבר מבטיחה שיהיה מעניין, אבל לפני זה בוא ניתן קצת רקע כדי שהתלמידים בכלל יוכלו לענות על השאלות. למה בכלל אנחנו מקדישים יום בינלאומי למחלת הסוכרת? מחלת הסוכרת היא מחלה מאוד נפוצה, מחלה קשה, מחלה שאנחנו לא רוצים שהיא תהיה יותר נפוצה ממה שהיום, ואנחנו רואים שהיא הולכת ומתפשטת כמו מגפה, ויש עוד גורם אחד, ברגע שאנחנו יודעים עליה, שיש לנו מידע מספיק טוב, ואנחנו תלמידי הביולוגיה יודעים את הדברים יותר מאחרים, אפשר למנוע אותה. יש קשר בין סוכר לסוכרת? הרי המילה נשמעת דומה מאוד. נכון. זו החלטה של האקדמיה הישראלית למדעים. סוכרת, לא סכרת, לא כמו שפעת, קדחת וכל זה. סוכרת, לתת לה גוון קצת מתוק. קצת מתוק, למרות כן. שאנחנו עוד נשמע שהמחלה היא מאוד לא, נכון. לא מתוקה. מיותרת. מיותרת. שמעתי שירידה חדה בריכוז הגלוקוז בדם יכולה לגרום להתעלפות ואפילו ממש לסכן את החיים. אז גם תסביר לנו קצת מה זה בדיוק הגלוקוז הזה, ולמה זה יכול לסכן את החיים שלנו. אנחנו נשאיר את התשובה להמשך, ואני מקווה שנגיע. אנחנו נדבר על מה שקורה בגוף שלנו. אנחנו מדברים על איזון. אנחנו מדברים על בקרה, אנחנו מדברים על פיקוח, אנחנו מדברים על מה שנקרא הומאוסטזיס, ואנחנו נראה את הדברים האלה. אנחנו יכולים לראות שבגוף יש הרבה מערכות, כך הגוף שלנו פועל, שהן שומרות את ההומאוסטזיס, למשל טמפרטורת הגוף, רמות גלוקוז בדם, רמות שומנים בדם, לחץ הדם, ה-pH של הדם, אבל הקיום של כל ה... הומאוסטזיס הזה תלוי בהשקעת אנרגיה מאוד גדולה ובבקרה ובפיקוח. עכשיו, אם אנחנו חוזרים לסוכרת ואנחנו נחזור בהמשך לסוכרת, זאת יציאה מהאיזון, יציאה מהבקרה, יציאה שהיא שיבוש של כל המערכת. האם אנחנו צריכים להגיע לשם? התשובה היא לא. האם אנחנו יכולים לא להגיע לשם? התשובה היא לפעמים כן ולפעמים לא. האם כאשר הגענו לשם אנחנו צריכים להחזיר את האיזון? בעזרת תרופות, בעזרת דברים אחרים, כמו אורח חיים נכון, התשובה היא מאוד. ואת זה ננסה להראות בהרצאה הקצרה הזאת שאנחנו רואים כאן. מה קורה בלילה, למשל, אם אנחנו הרי לא אוכלים, כי אנחנו ישנים, רמת הגלוקוז בדם שלנו יורדת, אנחנו יכולים להתעלף מזה? נכון, אז בואו נראה. קודם כל נסתכל על הגלוקוז, נכיר אותו. Okay. אנחנו מדברים על חד סוכר. אנחנו מכירים את הגלוקוז, אנחנו מכירים גם את הסוכרוז שהוא דו סוכר, ובעיקר את הגליקוגן ואת האמילן שהם רב סוכר, אבל היחידה הבסיסית היא הגלוקוז. היתרון או החשיבות הגדולה ביותר של הגלוקוז, שלמעשה זה מקור האנרגיה לכל תא, כגלוקוז. זאת אומרת, הוא נמצא בכל גוף, בכל
בעל חיים, בכל צמח, והוא מספק לנו את האנרגיה. בלי גלוקוז אין חיים. הגלוקוז צריך להגיע לכל תא. הגלוקוז צריך להיות ברמה מספקת שאתה יוכל לנצל אותו. לא טוב שהוא יהיה ברמה גבוהה מדי, אסור שהוא יהיה ברמה נמוכה מדי. אז אנחנו, כן? כן, בבקשה. לא, אין בעיה, אתה תמשיך, תוביל אותנו. לא, בסדר. מה המקור של הגלוקוז בדם? אוקיי. עכשיו, אם אנחנו מדברים על מקור הגלוקוז בדם, ברור לגמרי שהמקור שלו הוא באוכל. רוב הגלוקוז מגיע לגוף בזמן האכילה. זה משנה אם אני אוכלת משהו שהוא מאוד מאוד מתוק? כלומר, אם אני אוכלת עכשיו משהו שהוא מלא בסוכרים, יהיה לי יותר גלוקוז? סוכר ומתוק לא תמיד זה הולך ביחד. כי למשל, אם אנחנו אוכלים לחם, תפוחי אדמה ואורס, שיש בהם עמילן, זה סוכר, ואין להם טעם מתוק. גלוקוז יש לו טעם מתוק, לפרוקטוז יש טעם פי שתיים יותר מתוק, והוא לא בדיוק הסוכר שהיינו רוצים שהוא יהיה בכמות גדולה מדי. זאת אומרת, המתיקות והסוכר לא חייבים ללכת ביחד. כן, אבל במזון שלנו, הרבה פעמים 50% מהתכולה שלו הם פחממות. יש מקרים קיצוניים שאנשים ממציאים, למשל אתקינס הציע דיאטה בלי סוכר. הסוכר מגיע בכל אופן לגוף, והוא נמצא בדיוק בהדגמה שאנחנו נותנים פה, מחוץ לעניין של הארוחות. אנחנו מקבלים גלוקוז כל הזמן דרך עבר ששמו הכבד. הכבד אוגר גלוקוז ומייצא אותו חזרה לכל הגוף 24 שעות ביממה, למעט תקופת האוכל, ששם הגלוקוז מגיע מהאוכל, וברמה קבועה. עכשיו, הכבד יודע גם לייצר גלוקוז מחומרי מוצא אחרים. אז זה אומר שגם אם אני לא אכלתי משהו שיש בו סוכר, הכבד ידע לייצר את זה גם מדרך אחרת? מוכרח לייצר, כיוון שבלי גלוקוז אין חיים. הוא חייב. והרמה חייבת להיות קבועה. והרמה צריכה להיות בתחום מאוד צר. זה הדרך שבה אנחנו חיים. עכשיו, ירידה קשה מדי יכולה להביא לבעיות. עלייה קשה, זאת הסוכרת. אז בואו נראה את השימוש של העברים השונים בגלוקוז. ואנחנו רואים כאן תופעה מאוד מעניינת. נסתכל על שלושת העברים, הכבד, השריר והמוח, ונתחיל דווקא בשריר. השריר יכול לקבל אנרגיה גם מגלוקוז וגם משומן, אבל הוא מקבל הרבה מגלוקוז. אתם רואים שביממה אחת השריר משתמש בממוצע ב-880 קילו קלוריות. זה לא מעט, זה חלק גדול מהדיאטה, אבל זה גם גמיש. אצל ספורטאי זה הרבה יותר. אצל בטלן שיושב מול הטלוויזיה זה הרבה פחות. אז זה מה שגם דיאטה דלת קלוריות שאנשים עושים יכולה מאוד להזיק, כי נכון, הם לא מקבלים את כל הקלוריות שהם צריכים. אנחנו נראה את זה תכף שנדבר על מערכת העצבים. מאוד יכולה להזיק, אסור לרדת מדי. עכשיו נסתכל על הכבד ונראה שהוא משתמש גם בגלוקוז, גם בחומצות שומן וגם בחומצות אמיניות, 280 קילו קלוריות ליום. אדם אוכל בערך 2,500 קילו קלוריות ליום, אדם רגיל. אבל תשימו לב למוח. המוח קודם כל מקבל את האנרגיה שלו אך ורק מגלוקוז. וזה המפתח לעבודה שלו, וזה גם הבעיה שיכולה להיות בפגיעה בו. ותראו כמה קלוריות הוא משתמש ביממה. 480. זה 20-25% מכל הקלוריות שאנחנו אוכלים. וזה לא משנה אם אתה הוגה דעות, מתכונן לבחינות, או יושב מול הים וסופר את הדברים. זה משנה בשעות השונות של היום, אם אנחנו ערים, אם אנחנו ישנים, אם אנחנו בפעילות. לא, זה די קבוע. מערכת העצבים שלנו היא מאוד מאוד חשובה. ירידה ברמת הגלוקוז בדם תגרום לפגיעה במערכת העצבים. בואי נסתכל קודם על רמת הגלוקוז בדם. אנחנו רואים פה עקומה מאוד מעניינת, פשוטה. הקו הכחול הוא רמת הגלוקוז במשך היממה, מהבוקר ועד הלילה. אתם יכולים לראות את שעות היממה, ואתם רואים שרמת הגלוקוז נשמרת בתחום צר אצל אותו בן אדם. בין אנשים שונים יש הבדלים קטנטנים, ושלוש פעמים ביום יש ארוחה גדולה, יש גם ארוחות אחרות ותלוי בבן אדם, אנחנו רואים עלייה ברמת הגלוקוז, לא גדולה, וירידה. ומי מוריד אותו? אנחנו רואים בשקופית הבאה את האינסולין, שהוא זה שאחראי על הורדת הגלוקוז בדם. ואנחנו רואים קודם כל שהאינסולין עולה כאשר רמת הגלוקוז עולה, והוא יורד כי היא איננה. כי אם הוא היה נשאר, היה פחות מדי סוכר. עכשיו אנחנו רואים עוד דבר מעניין, תשימו לב, רמת האינסולין במשך היממה נשמרת גם היא, יש כל הזמן הפרשת אינסולין. אין מצב שהאינסולין הוא אפס. אוקיי? אבל הרמה היא כזאת שהיא לא גורמת לירידה מוגזמת. שזה אצל אדם בריא.
זה אצל אדם בריא ורובנו בריאים. אז כשאנחנו מדברים על חולי סוכרת שצריכים להזריק לעצמם אינסולין, בעצם אומר שיש אצלם בעיה בהפרשה הטבעית בגוף? נכון, נכון, בדיוק ככה. אינסולין לא פועל כמו שצריך. ולכן, בואו נסתכל הלאה בבקשה, אנחנו מדברים על האינסולין והמקום שלו בגוף. אנחנו מדברים על עבר ששמו הלבלב. לבלב זה עבר שנמצא, אם תסתכלו טוב, בתמונה של הגוף המלא ומתחת לקיבה. ומצד השני אתם יכולים לראות את הכבד. איפה הקטנצ'יק הזה? אנחנו ממש קטן. מתחת לקיבה רואים את הפס הקטן. כן, טוב שאנחנו רואים בהגדלה גם בצד. כן, אבל בהגדלה אנחנו יכולים לראות שהוא יושב מתחת לכבד, על יד כיס המרה. רוב הלבלב הוא עבר שמייצר חומצות, אנזימים שמפרקים את חומרי העיכול. חלבונים, שומנים, סוכרים, מה שלא יהיה. 98% ממנו. 2% זה תאים שמאוגדים בקבוצות, איים, איים על שם לנגרהנס, והם מייצרים כמה הורמונים, שההורמון שמעניין אותנו, ותכף נראה עוד הורמון שמעניין אותנו, נוצרים בלבלב בתוך האיים האלה, האינסולין מתאי הבטא. עכשיו אנחנו מדברים על איזון. כן. אמרנו שהאינסולין מוריד את רמת הגלוקוז. הצרה היא שרק האינסולין מוריד את רמת הגלוקוז. זאת אומרת, השאלה שלך הקודמת, מה קורה שאין אינסולין, היא אומרת, אין לו תחליף. אין לו תחליף. אבל איך זה יכול להיות שהגוף שלנו, שהוא מכונה כל כך, באמת מלאכת מחשבת, איך זה שאין תחליף בגוף? אמרת שגם אם אני לא אוכלת משהו שיש בו סוכר, הכבד ידע לייצר לי תחליף, את הגלוקוז. איך זה שאין תחליף לאינסולין? אין תחליף, עובדה. לא כל דבר אנחנו מבינים. אוקיי? אבל תראו מצד שני, תסתכלי על ההורמונים שמעלים את רמת הגלוקוז בדם. אדרנלין, הורמונים סטרואידים וגלוקגון. גלוקגון גם הוא מופרש מהלבלב. ותשימו לב, אנחנו הצגנו פה את מערכת הדם במרכז בתור מאוזנת מבחינת רמת הגלוקוז. ואנחנו מסתכלים ורואים שהלבלב מפריש אינסולין בחלק העליון. והאינסולין גורם להחדרת תאים, מגביר את זה בתאי שריר ותאי שומן. הוא גם גורם לכבד לאגור גלוקוז בצורת גליקוגן, ואחר כך בזמן יותר חופשי ליצור את הגלוקוז גם מפרקורסורים אחרים. אז מה מסתבש? שני, כן. מצד שני, מאיה, את רואה את החלק התחתון, ושם את רואה את אותו לבלב, אמנם הוא מצויר לחוד, הוא מפריש את ההורמון גלוקגון. ברגע שרמת הגלוקוז יורדת מדי, מופעלת הזקה, והגלוקגון מופרש, והוא מעלה את רמת הגלוקוז חזרה בדם. אז שוב, אנחנו מדברים כל הזמן על מצב שנמצא אצל אנשים בריאים, אבל מה משתבש אצל סוכרתיים במערכות האלה? למה הם מוגדרים חולי סוכרת? אוקיי, אז כאן מדובר באמת על משהו בין שני ההורמונים האלה, שאינסולין הוא ההורמון העיקרי וגלוקגון חשוב, אולי אפילו לא פחות, צריך רק להבין את זה יותר. למעשה, אנחנו נגדיר קודם מה זה סוכרת. סוכרת זה רמת גלוקוז גבוהה מהערך שאנחנו קובעים לאורך זמן. או היפרגליקמיה, היפר זה גבוה, גליקמיה זה רמת גלוקוז, שנמשכת הרבה זמן, במקרה שלנו היא כרונית. עכשיו, זה מצב שאת יכולה לבוא ולהגיד בסדר, אז יש לנו אפילו יותר גלוקוז למוח, אנחנו נהיה... לא, זה מצב שגורם לנו להמון המון בעיות, המון תופעות שחלק מהם אנחנו מכירים, חלק עוד נדבר עליהם, ומצב לא רצוי בגלל תופעות הלוואי שקורות בהמשך. אז זה לא המצב הרגיל שבו אני לפעמים מרגישה שאני אוכלת המון סוכר ואני פתאום בפצצת אנרגיה ואני מרגישה שהגוף שלי משתגע פה, אתה מדבר על מצב כרוני מתמשך. יש שני סוגים של סוכרת, נכון? סוג אחד וסוג שתיים. כן, ואנחנו תכף נגיע אליהם, תכף נגיע אליהם, אנחנו נראה כל אחד. כל זה מקדימה את המאוחר. כן, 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 כן. אז אנחנו מדברים על סוכרת מסוג אחד, שפעם קראו לה סוכרת נעורים וחשבו שהיא רק אצל ילדים. לא. היא סוכרת שמופיעה בכל הגילים. סוכרת מסוג שתיים, חשבו שהיא סוכרת מבוגרים. היא לא. היא מופיעה בכל הגילים, כולל בגיל בית ספר, כולל בגילאים יותר נמוכים. מה ההבדל ביניהן? בואו נתחיל מסוכרת סוג אחד. אוקיי, נתחיל בסוכרת מסוג אחד. סוכרת מסוג אחד היא בערך 0.5% מהאוכלוסייה. היא סוכרת קריטית. היום אנחנו יודעים מה הסיבה שלה. בגלל מחקרים שעשו ב-30 השנים האחרונות, המחלה היא אוטואימונית. אם דיברנו על האינסולין, שמופרש מתאי בטא, תראי לך שפתאום המערכת החיסונית שלנו רואה את התאים האלה בתור תאים זרים, ותוקפת אותם ומשמידה אותם. וזה המצב של סוכרת מסוג אחד. ברגע שאנחנו יודעים את זה, ואנחנו יודעים שלוקח הרבה זמן עד שזה קורה,
גם סוכרת מסוג אחד וגם מסוכרת סוג שניים, לא פורצות ביום אחד יש מאין. איך מגלים אותן? סוכרת מסוג אחד לא קשה לגלות, כיוון שמופיעות תופעות מאוד מאוד קשות. השתנה מרובה, ירידה במשקל, למרות תיאבון רב, עייפות, בלבול. וזה 0.5% מהאוכלוסייה. מה זה סוכרת סוג 2? סוכרת מסוג 2 היא סוכרת הרבה יותר נפוצה ולא פחות מסוכנת. אולי נחזור לסוכרת מסוג 1. אם אמרנו... לא, אבל אמרת, אני אגיד לך למה, כי אמרת שהיא הרבה יותר נפוצה סוכרת מסוג 2. כלומר, יכול להיות שחלק מהצופים שלנו, מישהו מהם או מישהו מקרוביהם, יש לו סוכרת סוג 2? אבל יכול להיות גם מסוג 1. אם מדובר על 0.5% ויש לנו יותר מ-1,000 צופים, אז יש לנו לפחות 5 צופים שיש. אני רק רוצה להגיד... כמה נפוץ זה סוכרת סוג 2? אני עוד אגיד משהו על סוכרת מסוג 1. היא תלויה בהזרקת אינסולין חיצוני, וזה לשאלתך הקודמת, איך יכול להיות. זאת אומרת, אין תחליף, לא תחליף בגוף, והיום לא תחליף אחר. חייבים לתת אינסולין, והשיטה היחידה הנפוצה, יש מקרים קטנים מאוד של אלטרנטיבות, אבל היא הזרקה יומיומית של אינסולין כמה פעמים ביום. שמי שבאמת יודע איך זה לחיות, יודע שזה מאוד לא פשוט, למרות כל המערכות לא המתוחכמות פשוט, החדשות. והטכנולוגיה הביאה אותנו למצב שחולה סוכרת מסוג אחד חי בדיוק, או כמעט בדיוק, כמו אדם רגיל. מכל סיבה מסמך. בעניין. סוכרת מסוג 2. אנחנו מדברים על 10% מהאוכלוסייה. אנחנו מדברים שהיא נפוצה. אנחנו מדברים על זה... מה שאנחנו רואים ברקע, אגב, זה מצב בריא. כלומר, אנחנו רואים כאן הדגמה, מה קורה כאשר... יש לנו בדם, שזה החלק העליון, כדוריות דם אדומות עוברות, הירוק זה הגלוקוז, הוא נכנס לתא. פעם בכמה זמן, האינסולין מתחבר לרצפטור שלו על התא, וגורם לזה שפי 4 יותר גלוקוז ייכנס לתא. אתם רואים שמדי פעם מופיעים יותר גלוקוזים ויותר אינסולינים, בדיוק אחד. זו אנימציה שפיתחנו פה במתח, וזה במצב כאמור של אדם בריא. אנימציה יפה מאוד שיכולה להדגים, ואתה יכול אפילו להיות מאופנת איתה. בום, נופל, נכנס. כן, אבל זה המצב שקורה בכל תא ותא. ועכשיו אנחנו רואים מצב של סוכרת מסוג אחד. אין אינסולין. אתם רואים שמדי פעם גלוקוז כן נכנס לתא, דרך הטרנספורטר שהוא... אני הייתי מוסיף אפילו עוד כמה גלוקוזים שנכנסים, אבל אין אינסולין. הנה, מדי פעם, ממש, מדי פעם נכנס גלוקוז. אבל רוב הגלוקוז נשאר בדם. והוא הולך ועולה והולך ועולה. אדם שחולה בסוג... סוכרת סוג אחד ולא מטופל, ימות תוך כמה ימים, שבועות. מולדים עם זה? לא. עם סוכרת סוג אחד? לא. זה קורה יום אחד. המערכת החיסונית יום אחד מזהה את התאים. וזה קורה בכל גיל. הגיל המבוגר ביותר של אדם שהיה לו סוכרת מסוג אחד, שזיהו את זה בארצות הברית, 83. 83. אפילו יותר זקן ממני. אז אנחנו נעבור לסוכרת סוג 2, שאנחנו עכשיו רואים על המסך. כן, כן. מה קורה פה בעצם? הרבה גלוקוז, הרבה אינסולין, סוכרת מסוג 2, הרבה אינסולין, האינסולין פועל פחות טוב, הוא כן פועל. במצגת פה הייתי מוסיף אפילו מקרה אחד שהוא כן פועל והוא מדגים אותו. כן. אבל הוא פועל הרבה פחות, ולכן רמת הגלוקוז עולה ולא הופכת להיות למקסימלית. חשבתי שמגפות נגרמות על ידי חיידקים או וירוסים, אז למה הכריזו על סוכרת כמגפה? זה לא אבולה. אוקיי. מגפה לא חייבת להיות מווירוסים או חיידקים, אבל יש רק מגפה אחת, וזה הסוכרת שהיא לא כזאת. והסיבה היא קודם כל שכמות החולים בעולם היא עצומה. אנחנו יכולים לראות פה, היום מדובר על 366 מיליון איש, לא היום, ב-2011, הצפי שעלייה ב-51% תוך 20 שנה, ל-550,000. כן. אז יש לנו עלייה. אנחנו רואים שהפרופורציה היא לא שווה בכל העולם, היא בעיקר בעולם שהוא לא אירופאי. אנחנו רואים עלייה, ואני רוצה שנתמקד על אפריקה, עלייה של 90%, אבל תראו במזרח התיכון, עלייה של 83%. כן. אז זה דבר אחד. דבר שני, הסוכרת היא מחלה רעה, היא מחלה שגורמת נזקים לפרט ולכולם. אם דיברת, הזכרת בדיוק את הסכנות, מעניין אותי לדעת מה הסכנות. רגע, אבל אני אגיד עוד דבר שהוא גם בגלל זה המגפה ובגלל זה אנחנו פה, אפשר למנוע חלק גדול מהסוכרת. שזה הדבר הכי חשוב. הכי חשוב. ולכן... גם מגפה אפשר למנוע על ידי חיסון. פה העניין הרפואי שמתחיל באורח חיים וממשיך בתרופות, הוא יכול לעצור לנו את הסוכרת. אנחנו רואים על המסך, כמו שאתה רואה, את סיבוכי הסוכרת. הצרה הגדולה ביותר של הסוכרת היא הסיבוכים שלה. ואנחנו נראה אחד לאחד. עיניים, פגיעה בראייה עד עיוורון. רוב העיוורים שהם לא מלידה הם חולי סוכרת. דיאליזה, אצל חולי סוכרת. הכליות נפגעות.
רוב חולי האנשים שעושים דיאליזה הם חולי סוכרת. קטיעות של רגליים, פגיעה בלב, פגיעה בכלי הדם. מפחיד? בהחלט. מיותר. כל חולה סוכרת שהוא לא מאוזן, הוא לא מטופל, מי שמטופל בסדר, יכול להגיע לזה בין 5 ל-20 שנה מהופעת הסוכרת, כולל טייפ 1, סוג 1, כולל סוג 2. ולכן אנחנו אומרים, לא רוצים להגיע לסוכרת. ואם הגענו, טיפול ואיזון מוחלט. אנחנו לא רוצים להגיע לסיבוכים. כן. בשום אופן. אז איך אפשר באמת למנוע את זה? אנחנו לא נדבר על כל התרופות שקיימות. לא תרופות, רק על אורח חיים בריא ודברים שאנחנו יכולים לעשות. לפני התרופות ובזמן התרופות. אורח חיים בריא. אנחנו מדברים על אכילה נכונה בייעוץ מקצועי של דיאטן או דיאטנית. לא סתם, לא להמציא, לא נאכל סוכר או דברים כאלה. פעילות גופנית. פעילות גופנית אומר שאתה עושה ספורט. ולשבת מול הטלוויזיה ולראות משחק של כדורסל זה לא ספורט. אז אחריות אישית שלנו, קודם כל. אנחנו מדברים על אחריות אישית שכוללת גם אורח חיים מסודר. מה שחשוב לנו לצאת מפה זה א', שאנחנו מבינים את הבסיס ואנחנו רוצים לדעת יותר. ופה אני פונה לכל תלמידי הביולוגיה. אני חושב שזה זכות גדולה ללמוד ביולוגיה. זה נכון. ואנחנו... ולכל מורי הביולוגיה. זה זכות גדולה לקחת את מה שאנחנו לומדים מהבסיס ולהפוך אותו לרלוונטיות למעשה. אז בוא נראה עכשיו הלכה למעשה. אתה יודע, לא, אני לא היחידה שיש לה המון המון שאלות. גם התלמידים בבית, ברחבי הארץ, מתעניינים בנושא ושלחו לנו שאלות. אנחנו מזכירים לכם שעוד מעט יהיה לנו את החידון שלנו. אתם מוזמנים כבר עכשיו להיכנס לקישור. אתם מיד תראו את כתובת האינטרנט שתופיע על המסך govote.at. אתם יכולים גם לסרוק את קוד ה-QR שמופיע על המסך, להזין את הקוד 972-6. 9-2, באמת, באמת פשוט. עוד מעט אנחנו נראה מה אתם חושבים ויודעים על הסוכר. אבל עכשיו, פרופסור זיו, הנה השאלות שמגיעות אלינו מהשטח. הראשונה ששלחה אלינו שאלה היא, אלין עובד מבית ספר עירוני ט'. שמי אלין עובד, אני בבית ספר עירוני ט', אני בכיתה בית 3, במגמת ביולוגיה ורפואה, ושאלתי מה הסיכויים של אדם עם רקע משפחתי של סוכרת ללקות במחלה, וכיצד ניתן להקטין את סיכויה לחלות בסוכרת? אנחנו מדברים על שני גורמים, וכאן ההתייחסות לגורם אחד מהם, גנטי וסביבתי. ויש לנו צירוף של שני הדברים. אנחנו ראינו שחצי אחוז מהאנשים יכולים לחלות בסוכרת מסוג אחד. אם האמא סוכרתית מסוג אחד, הסיכוי עולה ל3%. אצל סוכרת מסוג 2, הסיכוי הוא בערך 10%, אם האמא סוכרתית זה עולה בערך ל15%. אבל מה הקשר בין הגנטיקה ובין הסביבה? אם אנחנו לוקחים תאומים זהים, סוכרת מסוג אחד עם תאום זהה אחד חולה, בסוכרת מסוג אחד, הסיכוי של השני הוא בערך בין 40, בין 30 ל-50 אחוז. סוכרת מסוג 2, 90 אחוז. הסביבה היא זאת שיכולה למנוע את הופעת הסוכרת מסוג 2, אפילו שהסיכוי הוא כל כך גבוה. לגבי סוכרת מסוג 1, נגיד בגלויות, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים הרבה דברים, וגם אנחנו לא יודעים את האפשרות פה איך להשפיע ולמנוע. בעתיד, ונדבר על זה אולי בהמשך, יהיו חיסונים נגד סוכרת מסוג אחד. כן. השואל הבא הוא של בר כהן מבית ספר עירוני ט' בתל אביב. בבקשה, בר. שמי בר כהן, ממגמת רפואות ביולוגיה, תיכון עירוני ט' תל אביב. שאלה של המגמה שלנו, לרגל יום הסוכרת הבינלאומי, היא מה הקשר בין סטרס לבין התפתחות מחלת הסוכרת? כלומר, הקשר בין הנפש לגוף. בר שאל שאלה מצוינת וגם נוגעת לי באופן אישי, האם יש קשר בין סטרס למחלת הסוכרת? יש קשר בין סטרס, אבל נחלק את זה לכמה מצבים. קודם כל, ברגע שאתה חולה סוכרת, הסטרס גורם להחמרה בסוכרת. ביום של התפרצות הסוכרת, בייחוד מסוג אחד, אחת הסיבות זה סטרס, אבל התהליך התחיל הרבה קודם. האם סטרס גרם להתחלת התהליך. יש על זה ויכוח גדול מאוד בין הרופאים ובין החוקרים. רוב האנשים חושבים שלא. אז כן, אותו סטרס קיים, כי הוא מעלה את רמת הגלוקוז. אנחנו מדברים על אורח חיים בריא, כולל להיות רגועים. אז זה כן, אבל בכל מקרה, ברגע שכבר התפרצה מחלת הסוכרת, להתחיל ללכת לסדנאות ויפאסנה ולנסות להירגע? חולה סוכרת צריך להיות יקה, שומר על אורח חיים כן. נכון. זו דרישה אפשרית. אפשרית, זה בטוח. השאלה הבאה היא של אור, שהוא בעצמו חולה בסוכרת. אני חולה סוכרת טייפ 1 מגיל 8.
ידוע לי שתאי מערכת החיסון תוקפים את תאי הלבלב. השאלה שלי היא האם יש פיתוח תרופה שתאפשר לתאי הלבלב להסתתר במרכאות ממערכת החיסון, כמו ששמענו על תאי הסרטן המסתתרים ממערכת החיסון. כן, תודה לך אור. אז באמת כמו ששמעת, אור שאל אם אפשר לגרום לתאי הלבלב להתחמק. כן. השאלה היא מאוד יפה, ואנחנו מדברים כאן על שני דברים. אחד, שאין ריפוי לסוכרת מסוג אחד, אלא בהשתלת תאי לבלב. וזה קיים במספרים מאוד מאוד קטנים. עכשיו, איך עושים את זה? בדרך כלל מגנים על תאי הבטא, מגנים עליהם פיזית, בעטיפה, אבל המערכת האימונית ממשיכה לעבוד. וכאן השאלה היפה של אור, זה האם ניתן לתת לתאים להתחמק. התשובה היא שאני לא מכיר מחקרים בכיוון הזה, ואני חושב שזה דבר שכן צריך לתת עליו את הדעת. מצד שני, אם יתחמקו יותר מדי תאים ויתרבו, כי יהיו תאים כאילו סרטן, אנחנו נהיה בהיפותמידי. זאת אומרת, יש כאן עניין של שיווי משקל. אני הייתי מציע גם לחברים של אור לשאול אותו איך הוא מסתדר עם המחלה שלו, כי זה דבר שלי יותר קשה להסביר, ודווקא אדם שעובר את זה ביום יום ועושה את זה בצורה בדרך כלל הירואית, כן. יכול להסביר להם. אז יהיה להם חומר לשיחה גם אחרי ההרצאה שלנו. כן. שאלה האחרונה היא של אייל מבית ספר צ'רניחובסקי בנתניה. בוא נשמע. אני אייל מבית ספר צ'רניחובסקי בנתניה. רציתי לשאול, האם יש כיווני מחקר חדשים למניעת הסוכר? אז אייל שאל אם יש כיווני מחקר חדשים למניעת סוכרת. כן, זה אחת המחלות הנחקרות ביותר. אם אנחנו מסתכלים על פרסי נובל, יש הרבה פרסי נובל שניתנו למחקר של סוכרת. בידוד האינסולין, קביעת המבנה שלו, קביעת הריכוז שלו, רדיו אימון האסי, המבנה, כל הזמן יש מחקרים, ואתם יודעים, יש גם תקציבים, כי זה מחלה כל כך נפוצה, וזה נורא חשוב. שזה מציע. כי זה מניע גם את הידע שלנו, תזכרו. שאנחנו מתחילים בידע ועליו נבנה המידע. אנחנו מקבלים מידע מכל מיני מקומות, אנחנו לא יודעים כמה הוא נכון. הידע, ואיפה הידע? בלימוד. תלמדו טוב. הם עכשיו לומדים. יש עוד המון המון שאלות שלא נספיק לענות עליהן, אבל צריך להתקדם. אז עכשיו, כשאתם כבר כמעט מומחים לסוכרת, יש לכם הזדמנות להראות, להשוויץ בידע שרכשתם. הפעם נעשה זאת בדרך שלדעתי לא עשו פה עדיין אף פעם. חידון אינטראקטיבי ענק עם כל תלמידי ביולוגיה בישראל. זה הולך להיות מעניין, אז איך זה יעבוד? קודם כל אני מזכירה למי שעוד לא עשה זאת, זה הזמן להיכנס לכתוב את האינטרנט www.govote.at או לסרוק את, QR, את הקוד ה-QR שמופיע על המסך, להזין את הקוד 972-692. צריך לבחור את התשובה הנכונה. מותר לי גם להשתמש? בהחלט, אתה יודע את התשובות, אני חושבת ללחוץ על סבמית, אתה תעלה את הרמה. אם החידון נתקע פתאום, תלחצו על רפרש, מאוד מאוד פשוט, יש 30 שניות לענות על כל שאלה. מוכנים? אתה מוכן? מעולה. אז יאללה, אנחנו מתחילים, יש לנו 12 שאלות. שאלה ראשונה, למה משמש הגלוקוז בגוף האדם? א', הגלוקוז הוא מרכיב עיקרי בבניית כלי הדם והעצמות שבגוף, ב', הגלוקוז הוא מקור עיקרי להפקת אנרגיה זמינה בתאים, ג', הגלוקוז הוא חומר תשמורת בבעלי חיים, בדומה לעמילן בצמחים, ד', הגלוקוז מהווה מקור אנרגיה רק לתאי עצב. קדימה, יש לכם 30 שניות לנעול את התשובה. חברים, אמנם שאלה את השאלה הראשונה, אבל אני אומרת כבר עכשיו, כל אחד לעצמו, כל אחד עם הטלפון שלו, לא להעתיק. בינתיים, פרופסור זיו, אני ראיתי שכבר אתה ענית ככה מהר מהר, כאמור, יש לי הרגשה שאתה יודע את התשובה. זה בסדר, אתה רק תעלה להם את הרמה. יש לנו עוד 10 שניות. אם אתם עדיין מתלבטים, זה הזמן לבחור את התשובה הנכונה לדעתכם. אין פה ציון בסוף, זה רק לבחון את הידע שלכם. זהו. עכשיו התשובות ננעלו. בואו נראה את תוצאות המדגם שערכנו. אנחנו מזכירים שתוצאות האמת שלכם יופיעו בדף הפייסבוק בעוד כשעה. בואו נראה עכשיו מה התשובות. בואו נראה מה עניתם. אז המדגם שלנו צדק, נכון, פרופסור זיו? מה נכון התשובה? מאוד. הגלוקוז הוא מקור עיקרי להפקת אנרגיה לזמינה בתאים, בכל התאים בגוף. בכל התאים. אז, המוח כן. הוא היחידי. אז אנחנו מכאן נעבור לשאלה השנייה. אדם מסוגל לחיות פרק זמן ממושך בלי לאכול מזון המכיל גלוקוז, מפני שבמצב זה, א', בגופו מתפרקים מאגרי חומרי תשמורת ההופכים גם לגלוקוז, ב', גופו מייצר גלוקוז מפחמן דו-חמצני ומים, ג', גופו מקבל גלוקוז מפירוק תאית שהמזון מכיל, ד', גופו מפיק גלוקוז מנשימה תאית. כאמור, יש לכם 30 שניות לענות גם על השאלה הזו.
אנחנו, האמת, יודעים את התשובה, נכון, פרופסור זיו? אני חושב שגם אמרנו אותה. מי שהקשיב צריך חייב לדעת. מי שהקשיב ידע שאנחנו כבר ענינו על השאלה הזאת במהלך ההרצאה שלנו. זה הטריד אותך תוך כדי, אני רואה. זה הטריד אותי, נכון, אבל נתנו לכם אפילו עוד כמה שניות. עכשיו גם נתנו לכם את הרמז הדי עבה שכבר דיברנו על זה במהלך ההרצאה הזו. כי זאת שאלה לגיטימית, כי לפעמים אנחנו... שאלה חשובה מאוד. אתה יודע שאני מספר לך שכבר 1,200 תלמידים כבר משתתפים. בשאלה ה-30 אולי נגיע ל-100,000, אנחנו חולשים על כל תלמידי ישראל. עוד 4 שניות לענות על השאלה הזאת, ונגמר הזמן. פרופסור זיו, תזכיר למי שאולי בדיוק התעטש בזמן שדיברנו על זה בפספס. אנחנו הזכרנו גם את דיאטת אטקינס בעניין הזה. זאת אומרת, הגוף יודע לייצר, לא רק גלוקוז דרך אגב, הוא יודע לייצר כולסטרול לבד. מישהו טבעוני או צמחוני, הגוף מייצר לו את הכולסטרול. כלומר, התשובה הנכונה היא, א', בגופו מתפרקים מאגרי חומרי תשמורת, הופכים גם לגלוקוז. והמאגרים האלה יכולים להיות גם חלבונים. כן, אז אצל אנשים בריאים לא צריכה להיות בעיה גם בנושא הזה. אין בעיה, אין בעיה. אין בעיה, לא, גם אם אנחנו לא אוכלים סוכר, בסדר גמור. כן. אכילת איזה מין המזונות הבאים, זאת השאלה השלישית, סביר שתגרום לעלייה רבה ביותר בריכוז הגלוקוז בדם, בהנחה שאוכלים כמובן כמות זהה. א', לחם, ב', סטייק, ג', ענבים, או ד', ברוקולי, קדימה, 30 שניות. א', לחם, ב', סטייק, ג', ענבים, ד', ברוקולי. יש לי הרגשה שמדובר פה בשאלה מכשילה. יכול להיות? לא, אנחנו... אבל צריך לשים לב. אז כן. עדיין אל תגלה את התשובה, אנחנו כן. לא נעשה להם ספוילר. אגב, איזה מבין המאכלים היית עכשיו רוצה שנארגן לך בסוף השידור? בואי נתחיל עם מה שהכי נראה פחות, עם ברוקולי. אתה אוהב ברוקולי? למה לא? אז זה ברוקולי זה פחות, אז למה אנחנו... אבל אני לא צמחוני, כך שזה בסדר. טוב, אנחנו לא נהפוך את התלמידים רעבים עכשיו, בכל זאת עוד מוקדם בבוקר. 2-1, נגמר הזמן, ואנחנו רואים את התשובות. זה תשובות אמת שלכם. 1,437 תלמידים, התשובה שהם ענו, כמובן ברוקולי 1%, גם הם בחרו בתשובה הזאת. ענבים 55%, מה התשובה? התשובה היא ענבים, כיוון שהגלוקוז שנמצא בענבים, קוראים לו גם סוכר ענבים. גלוקוז זה סוכר ענבים? כן. מאוד פשוט. הוא זמין, הוא זמין. בלחם פחות. עכשיו, על זה יש מבנה שלם של דיאטה נכונה לחולי סוכרת. זאת אומרת, לחם עדיף מענבים, אורז עדיף על לחם, אורז לא מבושל עד הסוף, עדיף. על שניהם מדברים על אינדקס גליקמי. אורז לא מבושל עד הסוף, נשמע לי קצת פחות טעים. לא, לא מבושל. לא מבושל כמו אצל היפנים, כזה רך. אלא מבושל אחד-אחד. אבל הם יודעים, מה? ראית? הם יודעים את התשובות, התלמידים. אני מאוד, מאוד גאה בהם. נעבור לשאלה. בחרתם מדגם טוב. לא, זה תשובות אמת, זה תשובות אמת. אוקיי. תלמידי הביולוגיה שעכשיו צופים בנו. יפה מאוד. במהלך מחקר על תפקיד הלבלב שנערך במאה ה-19, הוצא הלבלב מגופם של כלבים. להפתעת החוקרים, זבובים נמשכו לשתן של הכלבים האלה. מה היה מיוחד בשתן שמשך את הזבובים? א', לשתן היה צבע כהה במיוחד, ב', לשתן היה ריח מושך במיוחד, ג', לשתן הכיל סוכר, או ד', הכיל שתנן. בואו נראה עכשיו את התשובות. שוב על המסך, אנחנו תכף נענה על זה. לא כל כך נעים להוציא את הלבלב לכלבים, זה לא כל כך לעניין. אבל בזכות זה אנחנו מבינים היום איך לטפל בחולי סוכרת. אתה אומר, זה מקדש את ה... הכלב הזה הציל מיליוני, מיליוני, מיליוני אנשים. הוא נראה קצת עצוב בתמונה, אני יכולה להבין למה. עוד 10 שניות נשארו לנו, 8, 7, זה הזמן לבחור את התשובה הנכונה שלכם, וגם לנעול אותה, אנחנו מזכירים, לנעול את התשובה. אז מה התשובה הנכונה? התשובה הנכונה שהשתן הכיל סוכר. והסיפור הזה היה ב-1889 בגרמניה. הניסוי היה בכלל על מערכת העיכול, על אנזימי העיכול. הוציאו את הלבלב והצליחו להוציא את כולו. שני חוקרים, מינקובסקי ועוד חוקר יחד איתו. והכלב חלה בסוכרת. וזה היה לו צפוי. כן. והוא הלך, סליחה על הסיפור, הוא הלך והשתין בכל המעבדה. ואז אמרו, היי, מה קרה פה? והם שמו לב שיש סוכר. חיל סוכר. ולא האמינו להם. לקח להם עוד 3-4 שנים עד שהם שכנעו את כולם. הקשר בין האינסולין, שלא ידעו שהוא אינסולין, ובין הלבלב, פון מרינג ומינקובסקי. בכל זאת ממליצה לא לעשות את זה לכלבים שלכם בבית. תגיד לי, לא פרופסור צריך. זיו, מה השם הלטיני של מחלת הסוכרת? דיאבטס מליטוס. עכשיו בואו נשאל מה משמעות השם בעברית. א', לבלב, ב', שתן מתוק, ג', חוסר אינסולין, שזה, אתם יודעים, או ד', שתן צהוב. עכשיו אנחנו נראה לכם גם את השקף על המסך. פה זה גם שאלה שהיא יחסית
מכשילה, או לפחות אולי מוזרה. אני חושבת שעל זה אנחנו לא דיברנו, את זה לא הזכרנו. פה אנחנו באמת בוחנים ידע. לטינית אתה שפת אם? זה ביוונית. לא, זה ביוונית בכלל. והתשובה היא... אל תגלה עדיין את התשובה. זהו, היא קצת שונה ממה שכתוב פה, אבל מה שכתוב פה נכון. אל תגלה, עוד לא, עוד שש שניות. אל תגלה, אני יודעת שבוער בך לגלות את התשובה, אבל אתה יכול לחכות בדיוק עוד שנייה. עכשיו תגלה לנו את התשובה. מליטוס זה טעם דבש, ביוונית. Okay. עכשיו את הסוכרת מכירים כבר 3,000 שנה. כן. ויודעים שלמעשה הסימן השני היה שאדם מצטמק בגוף, וחשבו שהוא מעכל את עצמו. תדע שזה... ש-60% מהתלמידים ידעו את התשובה. בזמן אמת, מתוך כ-1,600 תלמידים שעונים לנו, כן. 61% עכשיו, ידעו את התשובה. אני אומר שהשם בעברית עדיף על השם ב... לטינית, אנגלית וכו'. זה בהחלט. יצאנו סוכרתי, ובשפה שהאחרת זה ימשתין אחד. אוקיי. אגב, אני חושבת שה-35% שענו חוסר אינסולין, באמת יש היגיון, אבל... מאוד. אבל קראו לדיאבטס מליטוס לפני שידעו שיש אינסולין. טוב, אני... יכול להיות שאחר כך היו... שם מאוד מוזר הם בחרו. כן. הוא אמיתי? הוא אמיתי. מעניין מטעם כדי לדעת את זה. איזה מהמשפטים הבאים נכון לגבי ההורמון אינסולין? א', הלבלב הוא איבר שהמטרה היחידה שלו זה להפשיר אינסולין. איבר המטרה, סליחה, של האינסולין. ב', אינסולין מקטין את כניסת הגלוקוז לתאים. ג', ריכוז האינסולין בדם עולה בלילה. ד', אצל אדם בריא, ריכוז האינסולין בדם עולה מיד לאחר ארוחה. יש לנו 30 שניות לענות גם על השאלה הזו. ושוב, השאלות הולכות והופכות להיות מסובכות יותר מהרגע שאנחנו מתקדמים. אבל מי שהקשיב... אבל שוב, בדיוק. כן. מי שהקשיב ידע, מספרים לנו שבנתניה שצופים בנו עכשיו, והם מצליחים לא רע, הם עקבו אחרי ההרצאה שלנו, והם יודעים את התשובות. מבית ספר טשרניחובסקי. עוד 5 שניות, 4, 3, 2, 1. פרופסור זיו, מה התשובה? אינסולין מופרש אחרי ארוחה, ואני רוצה להגיד מילה פה על הלבלב. לא הרבה אנשים מכירים אותו, לבלב. ויש לו גם שם מאוד משונה, לבלב. פרפר, קפקף. אני לא יודע מה הסיבה. אבל תדעו לכם שיש מקום בארץ ששמו מעלה הלבלב. זה נמצא במסלול הליכה באזור הרי ירושלים. אין מעלה הכבד או מורד התחול, אבל יש מעלה הלבלב. ואני מאתגר אתכם, תחפשו ותמצאו איפה נמצא מעלה הלבלב, ותבואו לבקר שם. אבל לא בזמן החידון שלנו, תבדקו את זה אחר כך. יש עוד ימים, פריים. אנחנו עוברים לשאלה הבאה, להורמון אינסולין יש השפעות שונות על תהליכים בגוף, והדמיה הבאה מתוארת השפעת האינסולין על הגברת הקצב של, בואו נראה, אתם רואים את התמונות? יצירת גליקוגן מגלוקוז בכבד, יצירת גליקוגן מגלוקוז בשרירים, כניסת גלוקוז לתאי שריר ותאי שומן, או כניסת גלוקוז לתאי המוח. תראו עכשיו על מסך את השאלה עצמה, אנחנו מזכירים, זו ההדמיה, אלה התשובות שמופיעות לצד ההדמיה, יש לכם 30 שניות שכבר התחילו לענות על השאלה. נראה. ראינו את הסרטון הזה מקודם, אני זוכרת שראינו אותו. כן. את הגלוקוזים נכנסים, אתה עוקב, כן. וזו הזמן, זה הזמן לענות פי 4, על זה השאלה. בדיוק... וממש הזדמנות אחרונה. זהו, נגמר הזמן. מה התשובה הנכונה? התשובה הנכונה זה הכניסה לתאי השריר והשומן, ולא לתאים אחרים, כיוון שזה תלוי בטרנספורטר, ורק לתאי השריר והשומן יש טרנספורטר שמגיב לאינסולין, קוראים לו גלוט 4, גלוקוז טרנספורטר מספר 4. השריר, שהוא 50% ממשקל הגוף, זה העבר העיקרי בגוף, אחראי להורדת רמת הגלוקוז בדם אחרי האוכל. הנה, אנחנו רואים עכשיו את המדגם, התשובה הנכונה היא ג' בינתיים, יודעים לא רע את התשובות, אני חייבת להגיד לך. כן, יפה מאוד. שאלה הבאה, איזה מהמשפטים הבאים נכון לגבי סוכרת מסוג אחת? א', היא מתאפיינת בריכוז גבוה של סוכר בדם והימצאות סוכר בשתן, ב', רמת הסוכר בדם נשארת גבוהה גם זמן ארוך לאחר הארוחה, ג', הטיפול במחלה מבוסס על מתן אינסולין, ד', כל התשובות נכונות. אנחנו עכשיו נראה שוב את השאלה על המסך. יש לכם חצי דקה לענות. אתם כבר הבנתם את הקונספט, אנחנו כבר נמצאים איפשהו באמצע. יש לכם עוד 20 שניות לבחור את התשובה הנכונה. שימו לב, תקראו היטב את כל התשובות, ואז תבחרו מהי התשובה הנכונה. פרופסור זיו, גם על זה כמובן אנחנו דיברנו, כשבתחילת השיחה כן. בינינו דיברנו על ההבדלים בין סוכרת מסוג 1 לסוכרת מסוג 2. עוד 5 שניות, זה הזמן לנעול את התשובה.
כדי שאתה תגיד לנו, פרופסור זיו, מה התשובה הנכונה? התשובה היא כל התשובות, כמובן, הרביעי, ועוד. ועוד, יש עוד דברים. א', ב', ג', ועוד. שאחד מהם אני רוצה להוסיף, שחולה סוכרת מסוג אחד, חי כמו אדם שהוא לא חולה סוכרת, כמעט. 93% עקבו אחרי מה שאמרנו, וכמובן ידעו את התשובה. הנה השאלה התשיעית לפניכם. תוצאות בדיקה של ריכוז הגלוקוז וריכוז האינסולין בדמו של אדם מסוים אחרי ארוחה עשירה בפחמימות. על פי התוצאות מדובר באדם בריא, חולה סוכרת מסוג 1, חולה סוכרת מסוג 2, או סוכרת מסוג 1 או מסוג 2. שימו לב לטבלה, שימו לב לנתונים שעכשיו יופיעו על המסך. אתם רואים את מה שמופיע פה. עכשיו אתם צריכים לקבוע, תהיו לרגע רופאים או חוקרים, תסתכלו על הנתונים האלה ותסתכלו מה מצבו הבריאותי. אנחנו רואים את תוצאות האמת שעכשיו מוזרמות אלינו, אנשים מתלבטים, אני רואה שהתשובה הרווחת היא חולה בסוכרת מסוג אחד, זו הייתה שאלה טיפונת יותר מסובכת, ואנחנו עדיין רואים שגם בשלוש השניות האחרונות הגרף עוד מתאזן, 69% אומרים חולה מסוג אחד, אפילו כבר 70%. כן, צריך להסתכל על האינסולין. לחולה הזה אין אינסולין, כלומר הוא חולה סוכרת מסוג אחד. עכשיו, זה לא היה, זה הדגמה של אדם לא מטופל. אין דבר כזה היום. בן אדם לא יכול באמת לחיות בלי אינסולין בכלל. כיוון שהיה צריך להראות שהוא מזריק לפני האוכל והאינסולין עולה. זה אומר שלא יכול להיות מצב באמת של קו ישר של אינסולין, גם אם באמצעי חיצוני חייבים. מי שיש לו קו כזה, אז יש לו גם קו אק"ג. במוניטור, זה נכון. עוד שלוש שאלות נשארו לנו, אתם עונים, פשוט מצוין. אנחנו עוברים לשאלה העשירית, חולי סוכרת עלולים להזריק לעצמם כמות גדולה מדי של אינסולין. איזו מהפעולות הבאות תגרום להחמרה במצבם במקרה כזה? א', אכילת סוכריה, ב', שתיית משקה מתוק, ג', מנוחה מיידית, או ד', הגברת הפעילות הגופנית. בוא נראה מה יגרום להחמרה, אנחנו מזכירים, כן? לא לשיפור במצבם, מה יכול לגרום להחמרה? אכילת סוכריה, שתיית משקה מתוק, מנוחה מיידית או הגברת הפעילות הגופנית? זאת שאלה שגם עליה דיברנו בין היתר, אבל היא מאוד מאוד מעשית. כלומר, חולי הסוכרת מביניכם שעכשיו צופים בנו, באמת יכולים למצוא פה טיפ מעשי להמשך, למרות שהם כבר בטח יודעים. הם יודעים ולפעמים הפוך. לפעמים זה הפוך. עוד 5 שניות, נשארו 2-1. אמרת שלפעמים זה הפוך, אז מה התשובה? התשובה היא כמובן פעילות גופנית שמורידה את רמת הגלוקוז בדם, ויכולה לקחת חולה סוכרת שהרמה שלו בסדר, ולהוריד לו מדי את רמת הגלוקוז. אז זה דווקא יכול לגמור להחמרה? זה באמת שאלה כן, שהיא... נכון, כיוון שהשריר אחראי על הורדת רמת הגלוקוז בדם, אוקיי? זה אדם שהזריק לעצמו אינסולין. יש לו אינסולין. רמת הגלוקוז ירדה, וירדה מדי. עכשיו, אם הוא יוריד אותה עוד יותר, על ידי קליטה יותר גדולה, בגלל פעילות השריר... אבל נזכיר שזה לחולה סוכרת, כי אנחנו קודם אמרנו, ונזכיר שוב, שפעילות גופנית באופן כללי היא מומלצת, ושמירה על אורח חיים בריא, יכולה גם למנוע. מתוכננת. חולה סוכרת מסוג אחד, הוא מתוכנן. כן, אבל לא מיד אחרי האינסולין, זה הזכר. הוא יודע. הוא יודע, אני בטוחה. ארגון הבריאות העולמי הכריז על הסוכרת כעל מגפת המאה, צפוי שבשנת 2030 יהיו בעולם מעל 500 מיליארד חולי סוכרת. באיזה סוג של סוכרת צפויה עיקר העלייה? בסוכרת מסוג 1, בסוכרת מסוג 2, בשתיהן באותה המידה, או בסוג חדש של סוכרת שאולי עדיין לא גילינו. עכשיו אנחנו רואים את התשובות. אנחנו, לא את התשובות, אנחנו רואים את השאלה ואת התשובות, אתם צריכים מתוכן לבחור את התשובה הנכונה. אני מזכירה מסוכרת מסוג 1, בסוכרת מסוג 2, בשתיהן באותה המידה, או בסוג חדש של סוכרת לא עלינו, אתה יודע, את זה אי אפשר לצפות, אנחנו מקווים שגם שם לא נראה סוג חדש בשום כן. של סוכרת. לפי הנתונים שאנחנו יודעים כרגע, באיזה בכמויות כאלה לא יהיה סוג חדש. אנחנו מאוד מאוד מקווים, 3 שניות, תנעלו את התשובות. פרופסור זיו, תזכיר לנו את התשובה. סוכרת מסוג 2, בעיקר בגלל הגנטיקה של האוכלוסיות שזה עוסק בהם, והשינוי באורך החיים. קוראים לזה מקדונליזיישן או קוקליזיישן של החברה. כולנו עוברים לאכול... הג'אנק פוד והג'אנק שתייה מביא לסוכרת. להפסיק לאכול ג'אנק פוד. שאלה הבאה, אלו מהגורמים הבאים, הוא גורם סיכון לסוכרת מסוג 2, משקל עודף, חוסר פעילות גופנית, רקע משפחתי, או כל התשובות נכונות? זו השאלה האחרונה שלנו, חברים, קדימה. אתם רואים שוב את השאלה על המסך ואת כל התשובות. תבחרו מה לדעתכם התשובה הנכונה. פרופסור, אגב, אני מקווה שזה בסדר שאני שואלת אותך, אתה חי בריא או מקפיד על אורח חיים בריא? מאז שהיה לי התקף לב, כן. לא עלינו, אז קודם כל אני שמחה שבריאותך טובה. כן.
כן. וכולנו צריכים לא להיות פנאטים, אבל כן אני להקפיד הולך, על איזשהו אני אורך חיים. אני הולך, אני אוכל, אני לא מתרגז. לא צריך להתרגז. עוד 5 שניות כדי לדעת מה עלול לגרום סיכון לסוכרת מסוג 2. והתשובה הנכונה היא... כמובן הכל, בתוספת עוד אחד, כן. חוסר אחריות אישית. חוסר אחריות אישית זה בעצם התשובה הראשונה ביחד. אז אנחנו כמובן כל התשובות נכונות, גם משקל עודף, גם חוסר פעילות גופנית, גם רקע משפחתי זה לא קשור אלינו, אבל לפחות המשקל העודף וחוסר פעילות גופנית זה משהו שנובע מאחריות אישית. לכולנו יש אלמנט שיכול להביא אותנו לסוכרת. נכון, אז אם תוצאות המדגם שלנו מרמזות על תוצאות האמת, וגם ראינו כמה מתוצאות האמת, מצבנו ומצבכם, מצוין, אבל לא רק לא רע. ואני שוב מזכירה שמיד אחרי המשדר, תוצאות האמת יועלו בקבוצת הפייסבוק שלנו, היכנסו להתעדכן. אנחנו ממש לפני סיום המשדר שלנו, ונראה לי שאנחנו יודעים עכשיו הרבה יותר על הסוכרת, והכי חשוב, על דרכים למניעתה. נראה שאם נקפיד על אורח חיים נכון, אולי הכרזת ארגון הבריאות העולמית תתבדה, מי יודע, פרופסור זיו. אני מודה לך מאוד, היה מרתק. סיכום שלך? קודם כל תודה מאיה, ותודה לכל הצוות שארגן את זה. אני חושב שאני ממש מופתע מהעבודה היפה שנעשתה פה. אני חושב שזה נושא חשוב, ואני מעביר אותו חזרה למורים ולתלמידים, כי מה שראינו זה רק הקצה של הקרחון. ללמוד יותר, להבין יותר, ליישם. הכי חשוב. אני מקווה שניפגש כאן בשנה הבאה ביום הסוכרת, ותוכל לספר לנו על פריצות דרך חדשות בטיפול במחלה. או שנעלמה הסוכרת. הלוואי, זה הכי טוב. ונזכיר שמיד אחרינו בשעה 12 התחיל המשדר המיוחד בערבית ליום הסוכרת הבינלאומי, דוקטור פואד מוסה, אתם בהחלט מוזמנים. תודה רבה שהייתם איתנו, הייתם מתוקים כמו סוכר. להתראות, בעיקר בריאות טובה. תודה פרופסור זיו.